אז מה קורה חברים, אנחנו כאן בעוד סרטון כמו הקודם, והפעם אנחנו נראה לכם איזה מדליה יש לנו. וואי, זה שום גרוע. טוב. מה טוב? גונב לי את הקיל. אין לך מדליה? תראה איזה מדליה יש לך. זה מדליה של הזה, שאתה רץ. זה של הזאב. הנה, תן לי להראות להם. לא, הכל טוב, אני הולך פה. רגע. זאתי. אי אפשר להוציא אותה מעלות. מדליה של זאב. ויש שם סקטיקל. סנטיקל. לא, זה לא סנטיקל. אני לא רואה טוב מהטלפון. מתי יש לי הרמיטיק? הרמיטיק? מה זה שאתה אוהב? יש לי סוג שלו. זה. פישטיק, איזה חמוד. יש פה סנטיקל. טוב, אני כוח לזלזל בו. מה אין לך? לא היה לי כוח לזלזל בו. סנטיקל. זה הקרח, נכון? כן. שם בן אדם. קרק. פה אחי, לאט לאט הערוץ הזה משתפר מאוד. כן. בגלל שחבר שלנו, אתם זוכרים בסרטון הקודם, אמר לנו איך עושים סרטון, כי הוא מומחה. אבל הוא לא יודע. יש לו גם ערוץ, אבל יש לו נראה לי 200 ומשהו סרטונים. איך 200? הוא חורש כבר. יש לו כבר איזה 400 עוקבים. לא, פחות, יש לו איזה 70 ומשהו. מה 70 ומשהו? זה מי שאני חושב שזה? הראשון שלי? אז מותר להגיד להם שאליאב זה ליאב. זה ליאב. יו. יש לי ממנש כזה יותר... קיבלת, יש לך דג זהב? כן. הנה יש לו דג זהב. תביא את זה כבר. הנה הדג זהב. טופ 8. ותראו. אני רעב לקילים. טופ 7 עכשיו. 5 נראה לי. 5. 7 קילים זה להביא, ב-21 זה כל הקבוצה ביחד. אם אני פוגע... לא, אל תזרוק. לא צריך את הדג. טוב. 5 הוא רעב לקח את הזה. דג, כן. לא, הוא עדיין שם. לא משנה. תגיבו בסרטון אם אתם חושבים שדג מיתיק זה נשק מטורף או גרוע. אש או טרש. איפה הם? מי? הם בתוך הבוש? בוא נראה. זה איך שלא הרגו אותך. איפה הם? מה לעזאזל? למה זה? זה בן אדם אחד, אתה יודע. כן, אז איפה הוא? הנה. זה סקוואד על בן אדם אחד. ניצחתי. והם ניצחו. בוא נעשה את הרקוד של הווינים. וואו, 14 זה חרשני מלא. טוב, אז ביי.